קצת על גברים. דוקטור עינת הולנדר יצאה לשטח לבדוק מה קורה עם הגבר הישראלי, וחזרה עם מסקנות מפתיעות. את מי? אין לי מושג. בוא נשמע. אבל תכף הבנות יקשיבו, וגם אתם הגברים. אז ספרי לי, קודם כל למה? למה לעשות מחקר? למה גברים? כן. קודם כל גברים מעניינים, אנחנו הרבה יותר מעניינות. כן, אבל הגברים לא יודעים הרבה, לא בארץ ולא בעולם. בדרך כלל מתמקדים בנו, אז הגיע הזמן ככה לעשות שינוי כיוון. יש דבר כזה גבר ישראלי חדש? זה אמיתי? זה מחקר שלך? כן. בר אילן? מחלקה לסוציולוגיה בהנחיית פרופסור לריסה רמניק ודוקטור רינה שחר. התשובה לשאלתך היא לא. הגבר הישראלי החדש זה סך הכל סוג של סטריאוטיפ, כפי שוודאי ברור לכולנו, שהוא בעצם בא להחליף איזשהו סטריאוטיפ ישן שאנחנו מכירים, כמו הגבר המאצ'ו שדיברת עליו מקודם. הבשורה היא שכן יש גברים ישראלים חדשים, אבל ריבוי קולות שלהם, זאת אומרת לא גבר אחד חדש, איזושהי דמות שאפשר להצביע עליה ולתאר קווים לדמותה. אנחנו בעצם נמצאים באיזושהי תקופת מעבר, שמאפשרת ביטוי לשפות גבריות ולסוגי גבריויות שלא היינו עדים להם קודם. אבל יכול להיות שזה בדרך באמת לאיזשהו מהפך? הלוואי. זאת אומרת, איכשהו גברים יתקרבו לנשים ואנחנו ניפגש באמצע? אנחנו בדרך לשם על דרך עוד ארוכה, אבל אנחנו נמצאים במקום טוב אז מה, הגבר באמצע. הקודם היה... אני בכל זאת חושב שאנחנו, גבר ואישה זה דברים שונים. שונים, אבל היום אולי קרובים אני יותר מתמיד בחלק מהתחומים. עוד פעם, אי אפשר להכליל, אבל למשל קראת על המחקר שלי בנושא של רעות גברית. אז עד היום חיינו באיזשהו מיתוס שחברויות גבריות אמיתיות הן בעצם נדירות, והסטריאוטיפ אומר שמערכת היחסים הגברית היא בעצם סוג של פירמידה, שהגבר מוצא את עצמו לבד בפסגה, ובעצם התגלה שלא כן הוא. זאת אומרת שגברים מקיימים מערכות יחסים מדהימות, עמוקות, לפחות כמו חברויות נשיות, תודה רבה לך, אני יודע את זה משחר ילדותי. אני חושב שהחברות גברית היא יותר אמיתית וטהורה מחברות נשית. אני לא מסכים. אתה כרגע מציין עובדה שנמצאה אצלי. היום למשל אנחנו יכולים לראות, אני אתן לך דוגמה מתוך המחקר, בתחום הטיפוח, גבר שנתן לי הרצאה שלמה על קרם פנים, והצהיר על עצמו כעל יקיר הסופר פארם, כזה שכשהוא נכנס לסופר פארם כל המוכרות עטות עליו, כי הם יודעות שאצלו עושים קופה. זה משהו שלא היית שומע לפני 10 שנים. גברים שבוכים ולא מתביישים בזה. לחלוטין, כן. גברים שמבשלים. גם גברים שמבשלים, מתגאים בזה, וגם קובלים על כך שאנשים שומרות סף בתחום הזה ולא נותנות להם מספיק להיכנס למטבח. כן, גם כן. גברים שמגדלים את התינוקות שלהם. לא, תראה, נשים עדיין הן המטפלות העיקריות. אבל כאן השינוי הוא איטי. עכשיו, למה את אומרת בעצם שהגבר החדש הזה בכלל לא אוהב להתאפס ככזה? זאת אומרת, יש כאן איזושהי מהומה פנימית שמצד אחד הולכים לשם, מצד שני לא רוצים להיראות כמי שהולכים לשם. נכון. הנחקרים במחקר שלי בעצם תופסים את הגבר הישראלי כאיזושהי דמות, סרטטו איזושהי דמות ממוצעת, שכיחה, מצויה, אם תרצה, שבעצם השלילי ברב על החיובי. הגבר הישראלי נתפס כרדוד, בוטה, לא מטופח, שטחי, נוכל, אלים, נואף, ועוד כהנה וכהנה. הלו, הכל תביעות דיבה איומות שאני אגיד. לא מילים שלי. שעיר, מזיע. זה השלמות שלך. בעצם מה שזה מבטא זה איזושהי התרחקות שלהם בעצם ממאפיינים של הגבריות הסטריאוטיפית, שאנחנו כחברה משדרים היום לגברים, שהמאפיינים האלו לא מוערכים כמו בעבר. הייתי קורא לזה הפער בין המילואים לסופר פארם. באמת, היום הגבר הישראלי הרבה יותר מטפח את עצמו. לא, אל תסתכלי עליי, אבל הגבר הישראלי הרגיל... למה? אתה לא שם קרמים? לא, עזבי קרמים. הולך היום למכון כושר, עושה ספורט. לא בהכרח. דווקא מבחינת מכוני כושר רק 10% מהנבדקים אצלי בעצם הולכים למכוני כושר. זה נתון עצוב. הם יכולים להיות רשומים, נכון, הוא גם מפתיע, זאת אומרת, הם יכולים להיות רשומים אבל לא בהכרח הולכים. זאת אומרת, הכרטיס מועדון נמצא בכיס. גברים שלראשונה הודו בפה מלא שבעצם כדורגל וכדורסל משעממים אותם, לא מעניינים אותם, שהם רואים בעצם משחקים רק בעצם מתוך אילוץ כדי להיות מעודכנים למחרת בשיחות בעבודה, וכי זה הצ'אנס היחיד לפגוש את החבר'ה. הוא בא ביקורת אדירה כלפי הכדורגל הישראלי, למעט מכבי תל אביב בכדורסל, שהיא סוג של רומן לאומי. שלא הולכים לראות ולא מבינים, אז הם הביאו, גם מתחו ביקורת. גם המבינים, אבל ככה זה בישראל, יודע. מתחה ביקורת הם אלה שלא מבינים, זה בסדר. חידוש נוסף הוא שגברים בעצם היום מרשים לעצמם בעצם לדבר על נושא של מחירי גבריות, שזה תמה יחסית חדשה, שזה בעצם הצד השני של המטבע, שגבריות היא לא בהכרח רק מספקת יתרונות ופריבילגיות. מה החסרונות? אחד המחירים המרכזיים שמדברים עליו זה באמת תפקיד המפרנס הראשי, כל מה שקורה במרחב הציבורי. הם משתמשים במושגים כמו זה העונש שלנו, זה לסחוב את העגלה על הכתפיים, מה שנקרא, ובעצם מדברים על כמה שהתפקיד של המפרנס הזה הוא בעצם מכביד וגובה ממשאבים ומחלה זמן האם הגבר הישראלי הולך להשתנות שוב בעשור הקרוב לדעתך, מתוך אותם רעיונות שעשית, מתוך אותם מחקרים שעשית? אני חושבת שאנחנו נמצאים בתהליך מתמיד של שינוי, כן, אני חושבת ואיך הוא ייראה?
אני חושבת שכרגע, תראה, כל התמה הזאת של גברים ממאדים ונשים מנוגה הולכת לאט לאט ומטשטשת. אנחנו לא לגמרי שם, אבל זה משהו שהוא בהחלט קורה. והשינוי הוא מבורך. מצד שני, לטעון כל הזמן שהגבר הולך והופך נשי יותר ומתחבר לצד הנשי שלו, זה גם כן השוואה שלא עושה טוב לגברים, משום שכל ההנגדה הזו, הדיכוטומיה הזאת, להיות או גברי או נשי, לא מקדמת אותנו לשום מקום. הכוונה והחזון היא כן לחתור למצב של פלורליזם מגדרי, של חירות מגדרית, ובמילים יותר פשוטות של בחירה אישית, שכל אחד יכול להיות מה שהוא חפץ, באיזה סיטואציה שהוא חפץ. זה בעצם החזון האמיתי. נהנית כאילו? מאוד, זאת הייתה חוויה. תראה, רוב הרעיונות התחילו ממשפט כמו אין לי מה לספר לך, הרעיון הזה הולך להסתיים תוך 2 דקות, ונמשכו לפעמים לשעתיים ושעתיים וחצי עם התנדבויות לרעיונות המשך, והיה מאוד מרתק. ושאלה מטופשת, דעתך על גברים השתנתה אחרי הפכה הרבה יותר חיובית ואופטימית, כן. אז יש תקווה. דוקטור הולנדר, שוב אלינו עם מחקר נשים חזקות ואיתנות. למה לא? תודה. תודה רבה, מיד אחרי הפרסום.